מהיום אתם הופכים למפקדים, ולמרות שהמציאות במזרח התיכון השתנתה לבלי היכר, תפקידו של הקצין נותר היום כפי שהיה אז, להוביל את צה"ל אל היעדים הבאים בתבונה. לפני 50 שנה מנתה אוכלוסיית ישראל כמעט 3 מיליון נפשות, ונכון להיום כמעט 9 מיליון. ובנוסף לכך, מדינת ישראל היא מעצמת סייבר וטכנולוגיה מן המתקדמות בעולם. יחד עם זאת, אנחנו עדיין מוקפים בשנאה ובאויבים אכזריים. ברצועת עזה אנחנו עומדים מול חמאס וג'יהאד האסלאמי, בסיני דאעש, חיזבאללה בגבול לבנון ואל-קאידה בגבול הסורי, ומאחורי כולם איראן. אנו מתמודדים בו זמנית עם עפיפונים, מערכות אגנה וטילים ארוכי טווח של האויב המכוונים אל מרכזי האוכלוסייה בישראל. לכן האתגרים העומדים בפניכם מורכבים ביותר, ואתם, כדור המפקדים לעתיד, תצטרכו להתמודד איתם במקביל, במקצועיות ובנחישות. אין לי ספק מה תהיה התוצאה הסופית. אבל מה שהיה אתמול, יש לי לומר רק 3 מילים לחמאס. זו הייתה טעות.